Peace is the word. And the voice of peace is the station, 24 hours a day. שואלים אותי איך זה הכל התחיל. טוב, כידוע לכם, היה לי בית קפה קליפורניה. והיו באים אומנים, עיתונאים, פוליטיקאים, שמאל, ימין, אני יודע, אפשר לקרוא להם כל מיני שמות. היו מתווכחים כולם. פתאום יום אחד, צד שני של הבר, צעקתי. לא יודע מה אמרתי, פתאום אמרתי למישהו, בחייך, מה אתה? לא זוכר אפילו מה אמרתי לו. פתאום אנשים קמו, אומר, אבי, בחייך, אתה תפסיק עם הפוליטיקה. אל תקח שום דבר ברצינות, תשמור על הקופה ותפסיק. זה לא בשבילך. כולם צחקו מבפנים. ככה כאב לי קצת. ושתקתי. אחרי שכולם קמו ללכת הביתה, בא אליי עיתונאי, אומר לי, אבי, פה כל המומחים האלה דיברו כל כך הרבה, אבל אתה זרקת כמה מילים. אדם היחידי שדבר בהיגיון, אתה. רק בכמה מילים מה שאמרת היה יותר היגיון מה שכל הצעקות ששמעתי. שהוא אמר לי את זה, פתאום לא יודע מה קרה לי. בשבילי לקבל או לתפוס אמונה של אדם אחד היה מספיק לי. פתאום הרגשתי שאני כבר, אני יודע, יותר משני מטר בגובה. הרגשתי כזה
חזק. חשבתי שכל כך הרבה שנים שתקתי ולא פתחתי את הפה, וסוף סוף שעשיתי משהו, יש אדם אחד שהסכים. זה היה עוד ב-65 בעצם. ידעתי שיהיה בחירות עוד מעט. חשבתי אולי, כולם צחקו, נו, אבי, אולי תרוץ לבחירות. אז אני, מה אני אגיד לכם היום, שהייתי רציני, אז מי ימין לי? אבל בפנים, בשקט, כבר תכננתי את הדרך החיים. והחלטתי, אני מוכרח איזה גימיק, להבטיח איזשהו דבר, ולקיים. אז רצתי לכנסת, ב-65, ואמרתי לבוחרים, אם ייתנו לי את קולם, אז אני מוכן מיד כחבר כנסת לטוס למצרים. בקיצור, לקחתי את האווירון של מרום, שמתי אותו על מגרש חנייה, אם אתם זוכרים, ואני זוכר שעמדתי שם על יד האווירון, אנשים היו עוברים, היו אומרים ככה בשקט, עם כל מיני חיוכים כאלה, איזה משוגע, תסתכל, איזה פרסומת הוא עושה לעצמו. אני ראיתי את כל החיוכים האלה, שמעתי את הדיבורים הלא נעימים, בשקט. איזשהו מקום ידעתי שאני אפתיע את כולם. Charms whenever I want you, all I have to do is dream, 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 dream when I feel blue in the night and I need you to hold me tight whenever I want you, all I have to do is dream. I can make you mine, taste your lips of wine anytime, night or day. Only trouble is, gee whiz, I'm dreaming my life away. I need you so that I could die. I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream, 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 dream. I can make you mine, taste your lips of wine anytime, night or day. Only trouble is, gee whiz, I'm dreaming my life away. So that I could die, I love you so, and that is why whenever I want you, all I have to do is dream. צלצלתי לעיתונאי של מעריב בשם צבי אלגת ואמרתי לו את הסיפור שמחר בבוקר אני רוצה שהוא יבוא אליי ב7 בבוקר והתוכנית לנסוע לשדה תעופה בהרצליה ומשמה פשוט מאוד בלי לומר אף אחד לומר להם שאנחנו רוצים לעשות חזרות לקראת הטיסה שתתקיים בעוד שבוע. הייתי מוכן, וברגע שדלקתי את המנוע, התחלתי לזוז לאט לאט, ופתאום, לפני אפילו שהמנוע התחמם, פתחתי לגמרי את הגז וישר למסלול. במשך כמה שניות, המכונאים רצו אפילו, אני זוכר, אחרי האווירון, והעיתונאי אמר להם, תעזבו אותו, זה לא יעזור לכם, הוא כבר בדרך לקהיר.
שאני זוכר שאווירון הגיע לאיזה 15 מטר, פחדתי לעלות יותר, אז מעל הבתים של תל אביב, נמוך כמה שאפשר, ישר לים, לא להסתכל אחורה בכלל. ידעתי, זהו זה. אותו רגע שטסתי, ידעתי שאני עומד לעשות משהו שישנה לי את כל הדרך החיים שלי. אז ידעתי את זה. לפעמים שראיתי את הצל של עננים, עננים על הזכוכית, חשבתי מישהו בא מאחוריי. לא הסתכלתי ולא היה אכפת לי משום דבר. ישר, ישר וישר. עד שראיתי את החוף והמשכתי, לא ידעתי. פתאום ראיתי שאין לי מספיק דלק. עשיתי סיבוב בצד שני של העיר, ראיתי שדה תעופה. בלי לשאול שאלות, עוד הפעם נמוך מעל הבתים, נכנסתי ישר לשדה תעופה, על המסלול, נחתתי. ברגע שנגעתי על האדמה, פתאום הרגשתי כבר יותר טוב. והנה עכשיו אמרתי, עשיתי את זה. נראה, מה שיהיה, יהיה. לא ראיתי אנשים שם, לא ראיתי אווירונים, פשוט את ארבע חיילים עם ג'יפ, ואמרו לי, תבוא אחריי. שאלו אותי מה אני עושה פה, אז אמרתי להם שהייתי בדרך לקהיר, ואמרתי להם באנגלית, forced landing, זאת אומרת, נחיתה, הייתי צריך מוכרח לרדת פה, שלא היה לי מספיק דלק. האיש הזה דיבר עם קהיר, במקום forced landing, אמר לו crash landing. השני בקהיר, באסושיאטד פרס, שמע קראש לנדינג, אז בטח האווירון התרסק והטייס נהרג. אז ככה שלחו את הידיעה שאני נהרג. אני בינתיים לא יודע את זה. לקחו אותי למושל, ישר לעיר פוט סעיד, מסתכל עליי, אומר לי, נו, של מה באת? באתי, זה ג'סטה של רצון טוב, לנסות לשכנע אתכם שיש רצון לשלום, ואני מאמין שלא במלחמות נגיע לשלום, רק אם נשב אחד עם השני על השולחן. עשיתי את הג'סטה כדי להראות שאין קיר בינינו, שזה בכלל קיר של חול שאפשר לפיל אותו. לא שחשבתי שאני מביא את השלום או משהו, אבל קצת כאב לי, ולא ידעתי איך יקבלו, יצחקו בטח אנשים. בקיצור, בצהריים, טסתי חזרה לארץ. 1-5-4-0 בערך בראשון ליוני, הייתי בדרך למצרים עם האווירון שלי, טסתי מאנגליה, לקח לי שבוע ימים, אווירון כזה קטן, 80 קילומטר בשעה. לקח לי שבוע להגיע לקפריסין, וראשון ליוני ישבתי בניקוסיה, התחלתי לשמוע את התחנת הרדיו מקהיר, מדמשק. איך אז הם צעקו על מלחמה? כשעברתי לכל ישראל, שמעתי את הדברים, סיטטו את הדברים, מה שהערבים אמרו, וראיתי מצד אחד, כולם מוכנים לקום, וכמו שאמרו, אדרוב, אדבה. כן, בארץ, איזה פחד. ואז חשבתי, מה אפשר לעשות כדי קצת להרגיע את הרוחות? איך אפשר להגיע לכל האנשים האלה? איך אפשר להזהיר אותם מה יהיה במלחמות? זה כל כך חבל. איך אפשר? וחשבתי, אם היה לי תחנת רדיו, עוד ב-67, ראשון ליוני, אני זוכר ממלון שלי והסתכלתי על הים ואמרתי, אם היה לי תחנת רדיו וכפריסים אי אפשר, בישראל אי אפשר, אולי באמצע הים על ספינה, חוץ למים הטריטוריאלי, ונקרא לזה כל השלום, ונדבר עם אנשים, להרגיע אותם. هنا صوت السلام على الموجة المتوسطة 1540
From somewhere in the Mediterranean, we are the Voice of Peace on 1540 kilohertz. And right now you can listen to the Voice of Peace on FM stereo. That's right, 100 on your FM dial. Tried to make it Sunday, but I got so damn depressed that I set my sights on Monday and I got myself undressed. I ain't ready for the altar, but I do agree there's times when a woman sure can be a friend of mine. Will I keep on thinking about you, sister, golden hair surprise, and I just can't live without you. Can't you see it in my eyes? I've been one poor correspondent, and I've been too hard to find, but it doesn't mean you ain't been on my mind. Will you make it? Well, I keep on thinking about you, sister. Good evening to all you beautiful people, wherever you are listening at this moment. As we promised you, we're going to have a live dialogue on problems of the Middle East. And the main subject will be, how can Palestinians and Israelis find an answer to all their problems? Since these are the people in this particular area where the problems were born, among the people of this area, we have many views and many ideas of how to solve maybe these problems. Many for years have raised the flag of righteousness on both sides. Maybe there is much to listen also to the other side. Maybe we can find the truth and answers by listening to people on both sides. We are not going to time exactly when we stop. This will be a free dialogue. We are glad that you're with us, and we hope that you stay with us, for this is the first dialogue, or quadrilogue, whatever we wish to call it, the first discussion by people
who are truly concerned about what happens tomorrow, just as much as all you people that have decided to sit down, to switch off your television sets, and sit down, relax, and to listen to our problems. The Voice of Peace. It was in the middle of October, around the 12th of October, 1973. In the midst of the war, the Voice of Peace sailed toward the Suez Canal. We anchored about 25 miles away from the Suez Canal and looked in the direction of the canal. And we saw the skies lit with flashes, what appeared to be lightning, but there were no clouds. There were flashes of lightning made by men as guns poured shells on both sides, and hundreds, nay, maybe thousands lost their lives during that time. And as we looked out into that sky, this small ship stayed anchored and pleaded with men on both sides to drop their guns, for as they fired, they killed each other, brother against brother. And while we stood there, we made a vow that someday we would sail across that canal and the guns would disappear. Yes, the guns would disappear and the farmers would be back and there would be no more sign of war, just reconstruction. Then again last year, we tried to make another attempt, loaded with flowers collected from the people of Israel. Over 100,000 flowers. And we thought just maybe this was the right time. And we took these flowers expressing a desire to live in peace from one people to another. We went again and we weighted an anchor in port side. And again we were turned back. Suddenly, a few months ago, it seems like months, even though it may be weeks, we heard the call for peace from across the canal, when we heard tones of moderation from many leaders, and particularly in the lead was President of Egypt, Anwar Sadat. And then suddenly, a new desire to make another attempt developed. And as we sailed and we looked now and then the sides of the canal, the tanks had gone. Now and then we'd see a broken down bunker. Now and then we'll still see a shattered home. And still what gave hope was the reconstruction. Reconstruction not of bunkers but of homes. Reconstruction for widening the canal for more traffic to flow through. It was a sign of hope. And this kind of hope we want to give the rest of the people that listen to us right now. That reconstruction for peace, for a change after so many years in a devastated, an area devastated by war. And we crossed the first leg of the canal. And as we did so, we stayed right in the middle of the borders. The two countries, and we started with our program, with our signature tune, Give Peace a Chance. And we waited patiently to come to Eilat on our first leg of this voyage for peace. That too was a long voyage. We had not known whether to go to Aqaba first or to Eilat, but we figured that we should go from one to another, and then cross to Aqaba, and then back to Ashdod, and keep breaking barriers between countries. Together in our cargo, we carried toys for the children of Eilat. We hoped also to distribute half that amount among the children of Aqaba. The warmth with which we were received in Eilat made us all feel that we were not alone. We were not alone, and we felt for a moment that yes, we had achieved something and brought hope to people. We took with us goodwill and hope for the future. We returned with more faith in tomorrow.
for the desire for peace is rampant throughout the Middle East among the people. Let us hope and pray that the leaders have courage to speak more boldly about peace and a desire to get together. Lifted up anchor and we went out, sailed out towards the port of Aqaba. We went a few kilometers away, the formalities, and just entered as all regular ships, and we called the port pilot. This is what happened. Aqaba port control, Aqaba port control, Aqaba port control. This is Panamanian vessel Peace. Panamanian vessel of peace calling Aqaba control. Do you read? Port control, over. Aqaba port control, this is Panamanian vessel peace. Panamanian vessel peace. Papa Echo Alpha Charlie Echo, do you read? You are not permitted to remain in Jordanian waters and you have to leave the Jordanian territory immediately. Over. Okay, we are leaving now. Thank you very much, and good morning. Yes, I guess the captain has a Scotch humor to say thank you very much still and to say good morning. It was a painful few hours, and we were still in a daze as we went on and started to broadcast.
And we continued and on the air while we broadcast in the Gulf of Aqaba. We tried to tell the children that someday we will return and we will have toys to produce more smiles among the young. And we continued on our journey on to Port Suez again. It was a long 36 hours, quiet, uneventful, all through the night. We went on and on. And right now it is time for me to say to all you beautiful people out there, thank you for listening. We say thank you to the President of Egypt. Thank you to the pilots, the officials, all across the Suez Canal. To the people of Elat, we love you. And now that we are back here in the Eastern Mediterranean, to all our listeners, wherever you are, all of us here on board, wish you lots of love. הנה בא הקיץ וכולם בים מתמכרים מתפנקים על החול החם אחד חושב על בית אחד על עבודה הלוואי ולכולם תהיה שנה יפה עוד יהיה עוד יהיה עוד יבוא שלום עלינו עוד יהיה יהיה עוד יהיה עוד יהיה הנה בא החורף רוב הזמן גשום קר בבית ולא רוצים לקום אחד חושב על ילד, אחד על אהבה הלוואי ולכולם תהיה שנה יפה עוד יהיה, עוד יהיה עוד יבוא שלום עלינו, עוד יהיה שלום עליכם עוד יהיה עוד יהיה עוד יא חביבי אייבי בהצלחה לך יש עמוק בלב תפילה אחת גדולה עוד יהיה עוד יהיה עוד יבוא שלום עלינו עוד יהיה שלום עליכם עוד יהיה יהיה עוד יהיה עוד יהיה עוד יהיה עוד יהיה עוד יבוא שלום עליכם עוד יהיה יהיה עוד יהיה
שאתם שומעים עכשיו זה בכי של ילדה קטנה, וכל מה שהיא אומרת היא רעבה. בעיר אלמטה בצפון אתיופיה. שלום לכל המאזינים. אני חושב כבר הגיע הזמן שאני אספר לכם על כל מה שקרה בתוך השבועיים האלה, ובעיקר על הביקור שלי באתיופיה. נכון, אנשים רעבים בכל אפריקה. נכון שרעבים גם בהודו. יש כאלה שסובלים בגלל המלחמות, ויש כאלה בגלל המזג האוויר, בגלל הטבע. האנשים האלה חיו, כמובן לא חיו בלוקסוס, כולם חקלאים, במדינה הזאת יותר מ-80% הם חקלאים, אבל שאין גשם, אז אין חקלאות, ואין חקלאות אין להם מה לאכול. היה לי קשה מאוד את ה-30 שעות שהייתי בצפון, שאפילו פחדתי שהייתי, היו לי דמעות בעיניים, שאפילו שעמדתי לבד ורק לחשוב על מה הולך לקרות לכל האנשים האלה, וחשבתי, גם אתמול בטלוויזיה, חשבתי בעוד שנייה, יהיה לי דמעות, ונזכרתי את הילד שהיה בידיים שלי, חשבתי התפרק, ילד בן שנה וחודשיים ששוקל פחות מקילו וחצי, והיו כל כך הרבה כאלה. לא עשו שום רע לאף אחד, ונולדו ורק סבל. הרגשתי שאני נמצא בפלנטה אחרת. זה לא ייתכן. רציתי לחזור הביתה מהר, רק לראות הילדים שלנו, הילד הראשון או ילדה, לתפוס אותה, לנשק אותה, להיות כל כך שמח, שלנו אין את הבעיות האלה. תודה לאל. מחפשים להגיע לירח ולכוכבים, ולא פיתרנו את הבעיות בעולם שלנו. הבעיה שלי ושל כולנו צריך להיות רק דבר אחד. יש ילד רעב, ילד שנולד דחיות, ויאסון שהוא צריך למות בגלל שאין אוכל. שאין רופא שיטפל בו. וזה הדבר היחידי מה הביא אותי למקום הזה. אני זוכר לילה אחד שהייתי שם, בכל הכפר שומעים איזה כמו שיר של בכי. יצאתי מחדר, ראיתי ילדה קטנה ששוכבת ובוכה. שאלתי מה היא בוכה? שם רוצה, שם רעבה. הקלטתי. זה מה ששמעתם בהתחלה. הקלטתי את הקול שלה. אני לא יכול לשכוח את הבכי. רצתי לחדר, לאיפה שישנתי, על איזה עץ, שאין מה, אין מלון, אין שום דבר שם. ולקחתי את הסנדוויץ'ים שהבאתי, ופתאום היה קצת שקט, שקיבלה חתיכה לחם עם גבינה. היה קצת שקט. הייתי רוצה את כל הסיום, מה שאנחנו נותנים לנו, באמת יהיה להם קצת שקט, קצת בכי, שיבכו קצת פחות. שידעו שיש עוד עם ויש אנשים בעולם שלא הכרנו אותם בכלל, לא ראינו אותם, לא ידעתי איפה זה אתיופיה. אבל שרואים שמישהו בוכה בגלל שאין לו מה לאכול, אז אנחנו גם כן כעם רוצים לעזור להם. The voice of peace. The Voice of Peace is a non-profit radio station registered in the United States with branches in Canada, Holland, Belgium, France, and Cyprus. All funds obtained from advertising go, after operating costs, towards worthwhile charitable causes in the Middle East and throughout the world. We're here to keep the message of peace in the minds of all our listeners 24 hours a day. Peace is the word. You're listening to the Voice of Peace, broadcasting from somewhere in the Mediterranean. Right now we begin our open line program. Any of you that wish to stay in touch with us, very simple. All you have to do is dial 295-310
I'll be glad to answer any of your questions, your queries, your problems. Let's have a chat. Kan kol ha-shalom. Im yesh mishehu, o hi, rotzim, im atem rotzim letkasher itanu, bavakasha na lechayeg achshav, המספר טלפון 295-310 בתל אביב. נשמח מאוד לדבר איתכם. ערב טוב. ערב טוב. שלום. אייבי? כן. רציתי לשאול, אם כשיש שלום, אתה תמשיך בתוכניות בקביעות. איזו שאלה, נמשיך כל הזמן עם מוזיקה, אז אין לנו בעיות, אז נשעשע את כולם. ורציתי לשאול, כן. למה אתה וכל הצוות לא מוציאים איזה ספר? בוא נגיד לך סוד. יש כן. ספר בדרך. מה? יש ספר בדרך. בדרך? כן. בסדר. אוקיי. Okay. רק רגע, יש לי שכנים. כן. שהם אומרים לי שאם אני מצלצלת, למה זה? אתה לא שם שירים בפרסית. בפרסית עכשיו? כן. גמרנו עם טורקית, וגמרנו עם יידיש, והודית, עכשיו פרסית. בבקשה, נשים גם פרסית. רגע, עוד שאלה. מה? יש הרבה תוכניות על החיפושיות. כן, איך היה? היה לא רגיל היום. רציתי לשאול, אם יש לכם איזה קשר עם אחד מהלהקה או משהו כזה? לא, פעם הייתי קרוב מאוד עם ג'ון לנון וגם עם יוקו אונו. ונפגשתי איתם כמה פעמים, והם צלצלו לי כמה פעמים. עכשיו קשה לנו למצוא אותם. אנחנו אפילו, יש לנו תוכניות להזמין אותם פה לארץ, לבוא לספינה לשבוע ימים. כן. ונראה, אנחנו מנסים. הוא נתן לנו הרבה פלקטים, ועזר לו, עזר לי הרבה, לפני כמה שנים. ערב טוב, כל השלום. אייבי נתן. כן. שלום. שלום. אני עד היום לא הבנתי את הרעיון שלך, המוזיקה הזאת שאתה עושה. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שסתם שומעים את זה, נהנים מהמוזיקה. לא אכפת להם בכלל מהרעיון. אני לא מבין מה אתה משיג על ידי זה. מה אני משיג? כן. אנשים מקשיבים לך, יופי. אז הם נהנים מהמוזיקה. אבל למה תמיד צריכים לעשות דברים כדי להשיג או לקבל? למה שאי אפשר גם לחיות במחשבה כזאת שרק לתת לאנשים, רק לשרת. אפילו רק משדרים, נגיד, מוזיקה, לא מדברים על שלום בכלל. נותנים משהו לכמה אנשים. למה זה צריך להיות רע? למה צריך הישג, הישגים תמיד? המוזיקה הוא רק לא, הכלי אתה שלנו. אתה פועל בשביל השלום. נכון. אז מה זה המוזיקה הזאת? המוזיקה הזאת. אנשים סתם שומעים את זה. מה זה סתם? מי שומע סתם? אתה שומע סתם? אני שומע, אני נהנה לשמוע את המוזיקה, וזהו. יש כמוך עוד אנשים שנהנים לשמוע את המוזיקה. אני חושב שכולם נהנים, אבל זה בעצם הכל, זה כל מה שקורה. וזה גם יותר טוב מה שכלום, נכון? עכשיו הגידו לי, בשביל מה לעשות טלוויזיה? סתם אנשים נהנים מסרטים. סתם, תסתכלו על הטלוויזיה שלך, משלום, טלוויזיה. ידעתי שתגיד את זה סתם. מה זה נקרא סתם? אנשים ששומעים משהו, ששמים את הגל שלנו, רוצים לשמוע מוזיקה. יש כמה תחנות. אבל אם הם מאזינים לספינת השלום, יש איזו סיבה שזו תחנה, אולי המוזיקה יותר טובה מאשר מקום אחר. אני בטוח, אם המוזיקה לא הייתה טובה אצלנו, לא הייתה מאזין, הייתה מאזין איזשהו גל אחר. זה כבר הישג, והמטרה שלנו לא כמובן רק לשמיע מוזיקה. עכשיו, יש קשר בין האנשים על הספינה איתך, מדברים עם אנשים, אווירה שהידברות, שאנשים ידברו. נכון, זה באמת רעיון טוב שאתה מתכונן לעשות שיחות וזה. נו, זה מה שאנחנו מנסים כל הזמן לעשות. אבל המוזיקה זה רק, אתה יודע, רק הסוכריה. כדי ליהנות ממוזיקה. ובאמצע, גם השירים שלנו, לא כמו כל תחנה, יש לנו הרבה שירים נגד מלחמה. שירי שלום. מה זה שירים נגד מלחמה? זה לא נותן שום דבר שירים נגד מלחמה. בוא נגיד לך מה זה נותן. שאנשים שומעים את השירים האלה כל הזמן, כל הזמן וכל הזמן, הם מתחילים לשיר אותו המוזיקה, אותו השירים. כשמתחילים לשיר אותו השירים כולם, אז גם המילים נכנס איזשהו מקום בראש. יותר טוב לשמוע שירים כאלה, מה ששירים של מלחמות. אז זה רעיון, אתה מבין? אם אתה תגיד לי, יש אדם אחד פה במדינה או באיזשהו מקום בעולם, שיש לו איזשהו דרך אחרת,
שלא עולה לאף אחד גרוש. אנחנו לא לוקחים כסף מאנשים שמאזינים, כמו כל התחנות פה ובכל מקום בעולם. לא מבקשים שום דבר, נותנים חינם. אנשים עובדים קשה מאוד כדי לתת לכם את התענוג, לשרת את הרצון של אנשים שרוצים לשמוע מוזיקה טובה. אם היה לך איזשהו רעיון, או מישהו שיש לו איזה רעיון אחר, איך לקרב את השלום, אני מוכן תמיד לצאת, לרדת מהספינה, וכולנו להסתרף. מהמוזיקה אתה לא מקרב את השלום בעצם. סליחה? מהמוזיקה אתה לא מקרב את השלום בעצם. במוזיקה אנחנו מכינים לדעתי, את הדרך לשלום, לעשות אווירה לשלום. אני לא באתי פה והבטחתי לך או למישהו שברגע שאנחנו נתחיל לשדר, יהיה שלום. זה רעיון, פשוט מאוד. אנחנו מנסים, עובדים קשה מאוד כדי לחשוב, אולי זה יכול לעזור. אתה מבין? אנחנו, אין לנו את הפתרון, ולא חשבנו, לא היה לנו אף פעם איזה אילוזיות שברגע שנתחיל לשדר, כבר ירקדו את ההורה, אתה יודע, רבין וסדאט ומישהו. לא, זה רעיון שדרך המוזיקה, אולי, אנחנו יודעים דבר אחד, דרך נשק לא הצלחנו. כן. אז צריכים לחפש דרך אחרת. זה פשוט רעיון. אני מאמין, יש הרבה אנשים, יש להם רעיונות. אני חושב, כל אחד צריך לחפש דרך. אם נשאיר את המונופול לעשות שלום רק למנהיגים, אולי נחכה עוד 28 שנים. כן. זה הכל. זה דרך שלנו. The Voice of Peace is looking for a chef. No, a cook. We're looking for a cook. Okay. The Voice of Peace is looking for a cook to work on board the peace ship. If you're tempted by the recipe, I mean vacancy, give us a ring now during office hours on Tel Aviv 245-560. That's Tel Aviv 245-560. Bon appétit. Erev tov. F-O-A-B. Hi. Shalomcha. מ-78, השיר הזה נכתב ב-78, כתב אותו דודו טופז, שם השיר היה שיר לאלף נון, ראשי תיבות של אבי נתן, את המנגינה כתב קובי אושרת, שיר לאלף נון נהיה אי שם בלב הים התיכון. שטה ספינה ישנה ויושב בתוכה איש מוזר ומשדר לעולם מנגינה ומשדר לעולם מנגינות ומשדר לעולם חלומות יש אומרים שהוא סתם קצת נאיבי יש אומרים שרודף פרסומות מוזר אני רוצה שתדע יש מקשיב לדבריך איש חולם יש שותף לחלומותיך איש מוזר אני רוצה שתדע יש מקשיב לדבריך
שעת הספינה ישנה ויושב בתוך האיש מוזר ומשדר לעולם מנגינה יש אומרים שהוא סתם קצת נאיבי יש אומרים שרודף פרסומות אך אני רק אומר טוב לדעת שישנם עוד חולמי חלומות איש מוזר אני רוצה שתדע יש מקשיב לדבריך איש חולם יש שותף לחלומותיך איש מוזר אני רוצה שתדע יש מקשיב שלום, שלום, צהריים טוב לכל המאזינים. עכשיו אני נמצא בשדה תעופה בהרצליה. ואני עוד מעט עומד למריא, לעבור דרך ספינת השלום, ולעבור כמובן מעל תל אביב. לזכר היום שחזרתי ממצרים לפני 13 שנים. נכון? אני אגיד לכם את האמת, אני כבר מרגיש כמו שהטיסה שלי הייתה אתמול, אמנם עבר כל כך הרבה זמן. ונספר לכם עוד רגשות שלי בזמן שאני כבר מעל תל אביב. בינתיים, אם תסתכלו למעלה על השמיים, אולי תראו אותי בכל זאת. בעוד כמה דקות אני אמריא, ועכשיו אני מתחיל להמריא, ולהתראות בקרוב בינתיים. שלום לכולכם ולהתראות מעל תל אביב. עכשיו אני נמצא מעל הרצליה ואני טס ישר לכיוון ספינת השלום לברך את כל הצוות שם שמחכים לי ומי הים אני אעבור חזרה לתל אביב. אז להתראות לכולכם, ושלום. Have you seen the old man in the closed down market? Kicking up the paper with his worn-out shoes In his eyes you see no pride And held loosely at his side Yesterday's paper telling yesterday's news So how can you tell me you're lonely And say for you that the sun don't shine Let me take you by the hand and lead you through the streets of London Show you something to make you change your mind Have you seen the old girl who walks the streets of London Dirt in her hair And her clothes in rags She's no time for talking She just keeps right on walking Carrying her home In
to carry your bags. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun don't shine? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London, show you something to make you change your mind. In the all-night cafe at 11:15, same old man sitting there on his own, looking at the world over the rim of his teacup. Each tea lasts an hour and he wanders home alone. So how can you tell me you're lonely? Don't say for you that the sun don't shine. Let me take you by the hand and lead you through the streets of London, show you something to make you change your mind. Have you seen the old man outside the seaman's mission? Memory fading with metal ribbons that he wears. In our winter city, the rain cries a little pity for one more forgotten hero and a world that doesn't care. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun don't shine? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London, show you something to make you change your mind. לא היה אכפת לי לשבת עוד 10 שנים בחוץ. האוויר פה יותר נקי. לפעמים הים שיגעון. אבל לפעמים הים מפחיד רק לשמוע. זה ה... ככה זה נשמע. תשמעו לרגע. וזה הפחד לחיות אנשים מתנדבים שצריכים גם לסבול ולסכן את החיים שלהם כל חורף. בהתחלה העוגנים, שרשרות, אחר כך האנטנה. פעם אחת עלה לנו כמעט 120 אלף דולר לתיקונים. המשכנו, והמשכנו בהפחד. כאן כל השלום, גלים בינוניים 1540 קילו הרץ. עבדתי עם 13 ארגונים פה בארץ. זה ילדים או מבוגרים. אמרתי, האם זה הפרס בגיל שלי שנתנו לי להיות בבית סוהר? והייתי ככה כמעט שבור. ופתאום הסתכלתי על הגדר, ראיתי כמה אנשים צעירים עם גיטרות. איך אני יכול לשכוח את זה? ישבו בצד שני של הגדר, התחילו לשיר. אסור לי היה להתקרב אליהם. שמו שלט, אבי, אתה לא לבד. תאמיני לי, אין לכם מושג מה זה עשה לי. רק את ההרגשה הזאת שמישהו שומע, מישהו אכפת. הרגשתי כל כך בודד שם, משלם מחיר. אני יודע שבמלחמות לחמתי. הידיים שלי דם, מלא דם. שהפססות שזרקתי גם נהרגו נשים, ילדים, נגרם להרבה פליטים. בכל החיים חיפשתי דרך איך לנקות הידיים, מה לעשות. אני מוכרח, מוכרח, מוכרח.
כטייס אתה לא יודע איפה הפצצות נופלות. ואני באתי לארץ, חשבתי, 3 חודשים, מלחמה תיגמר, אני חוזר להודו, נמשיך בעבודה שלי כטייס. רציתי לשים את האבן שלי למדינת ישראל, איזשהו מקום. ולא הלך. 3 חודשים, 3 שנים, 30. עד היום מחכים שנחיה בשקט. כמובן אין לי מה לחזור, זה הבית שלי עכשיו. אבל כל התקופה ברחתי מכל האחריות, אז רצתי להיות טייס הרבה שנים. אחר כך חיפשתי בכסף, לעשות כסף, שעשיתי מספיק. אמרתי, זה לא התשובה. אז התחלתי להיות מעורב ועשיתי מה שעשיתי. There was a boy, a very strange enchanted boy. They say he wandered very far, very far over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. And then one day, a magic day, he passed my way. And while we spoke of many things, fools and kings, this he said to me. The greatest thing you'll ever learn is just to love and be loved in return. Greatest thing you'll ever learn is just to love and be loved in return. אני חושב באמת היום, לא הייתי טס, מה הייתי עושה היום? דבר אחד בטוח, הייתי בעולם אחר לגמרי. אם אני מצטער, בכל הכסף של העולם, לא הייתי מחליף או הייתי יכול לקנות את הסיפוק שאני קיבלתי. ומאיזשהו מקום תרמתי משהו, למישהו, למישהי. אם נתתי להם את ההרגשה שכל אדם מסוגל לעשות אפילו מה שחושבים, הדבר בלתי אפשרי. אני מאמין שאפשר לעשות דברים. הרבה זמן עברו מאז, טיילתי בכל העולם, פניתי למנהיגים, כמו גם מהאפיפיור שדיברתי איתו, עם סארטר, עם ברטרנד ראסל באנגליה, עם רוברט קנדי, עם כל מיני אנשים, אינדירה גנדי אז, שהייתה ראש הממשלה בהודו, חילקתי אוכל לאיזה 40 כפרים בהודו בזמן הרב, בביהר, 8 חודשים, בביאפרה, גייסתי 1.5 מיליון דולר.
במנגווה, ניקרגווה, ואחר כך לגואטמלה, שבנינו כפר של 430 בתים בזמן רעידת אדמה שם. ואחר כך בארץ, תעזרה לבתי חולים, לשכונות, פה ושם. הייתי מרגיש יותר טוב עם האנשים הצעירים שמאזינים, הייתי יכול רק לשכנע אותם, שכל אחד ואחד מהם, תאמינו לי, כל אחד מכם היו יכולים לעשות דברים הרבה יותר טובים, הרבה יותר ממה שאני עשיתי. צריכים בזה רק אמונה. אפילו שכולם צועקים נאיבי, דון קישוט, אנשים לא יודעים גם מה זה נאיבי ומה זה דון קישוט, אבל זורקים מילים שיצחקו, אבל אם אתם מאמינים במשהו, ומוכנים ללכת כל הדרך, ומוכנים לומר, אני לא מוכן להתייאש ולא מוכן להפסיק, שאני יודע באמונתי שאני לא מביא נזק לאף אחד, ואולי תורם משהו לאנשים מסביבי. רק זה לומר לעצמכם. תעשו את זה בזמן שלכם, בכוח שלכם, באמונה שלכם. מוכרחים להצליח. ואם יש דבר אחד שהייתי קורא הצלחה, אם הייתי יודע שיש אנשים שמאמינים שיש להם אמונה. ודווקא בימים האלה, לא רק יש לנו בעיות בבית, בעיות בכל העולם, עדיין מלחמות, עדיין לא יודעים לשבת לדבר אחד עם השני, עדיין חושבים שרק דרך מלחמה, את החשד שיש בינינו ובין השכנים שלנו, את השנאה, לחפש רק דרכים כל הזמן, איך להוריד את החשד, להוריד את השנאה ולדעת שאדם מוכרח לחיות עם השכן שלו. גם אין לו ברירה. לא לחיות איתו בשלום, זה פשוט למות איתו במלחמה. העיקר לא להתייאש. יש תקווה. אולי אני לא עשיתי שום דבר, אבל ניסיתי. כולנו ננסה יחד. ויבוא היום, תאמינו לי, לא רחוק, שנחיה בשלום ונהנה לחיות בשלום. The voice of peace. הלו. הלו, הייתי? כן, שלום. מה שלומך? אני רוצה לאחל לך חג שמח. אני כל כך נרגש, אני לא מאמין שאני משוחח איתך. קוראים לי בת שבע, ואני רוצה לאחל לך כל טוב והצלחה בכל מה שתעשה. I want to say that I'm going to miss you very much. אני רוצה להודות לך בשם כל אלה שאוהבים את המוסיקה הדרום-אמריקאי, ועל ההזדמנות שנתת לקרב את העמים. אני קצת מתרגש למען האמת עכשיו. Hello? Yes. Hello, this is Daisy. Hello. I would just like to wish you success in all that you do and ראשית אני רוצה להודות לך כל השידורים ששידרת במשך השנים, שעשית הכל למען השלום. רציתי לומר לך שהשידורים שלך ממש טובים ואני מאוד נהניתי. כן? הלו. זאת התחנה היחידה שאני הייתי שומעת. נאחל לך המון הצלחה בחיים. Your work will continue for the benefit of all mankind. And now the Voice of Peace is glad to reintroduce the drink of the season. It's clean, it's pure, it's healthy. It has no chemicals, no coloring. And when taken on the rocks, it's simply refreshing. But just as important, it's free. It's water. Drink cool, refreshing water. It's the best thing that can happen to you today. Im lo hivantem, אז הכוונה היא שתו מים, מים, רק מים. Drink cool refreshing water, there's nothing better for you, we say. Drink water today. Go placidly amid the noise and haste, and remember what peace there may be in silence. As far as possible, without surrender,
Be on good terms with all persons. Speak your truth quietly and clearly, and listen to others, even the dull and ignorant. They too have their story. Avoid loud and aggressive persons. They are vexations to the spirit. If you compare yourself with others, you may become vain and bitter, for always there will be greater and lesser persons than yourself. Enjoy your achievements as well as your plans. Keep interested in your own career, however humble. It is a real possession in the changing fortunes of time. Exercise caution in your business affairs, for the world is full of trickery. But let this not blind you to what virtue there is. Many persons strive for high ideals, and everywhere life is full of heroism. Be yourself. Especially do not feign affection. Neither be cynical about love, for in the face of all aridity and disenchantment, it is perennial as the grass. Take kindly to the counsel of the years, gracefully surrendering the things of youth. Nurture strength of spirit to shield you in sudden misfortune, but do not distress yourself with imaginings. Many fears are born of fatigue and loneliness. Beyond a wholesome discipline, be gentle with yourself. You are a child of the universe, no less than the trees and the stars. You have a right to be here. And whether or not it is clear to you, no doubt the universe is unfolding as it should. Therefore, be at peace with God, whatever you conceive Him to be, and whatever your labors and aspirations, in the noisy confusion of life, keep peace with your soul. With all its sham, drudgery, and broken dreams, it is still a beautiful world. Be careful. Strive to be happy.